אהלן, אני רבקה שלו, מטפלת אנרגטית ורגשית. אני מטפלת בחסימות, במערכות יחסים, בזוגיות, פרדות, לב שבור, סגירות מעגלים, עם קרובי משפחה ואנשים שיקרים לכם. אני עושה את זה דרך שיח פנימי, דמיון מודרך, עבודה רגשית, עם זיכרונות רגשיים, שיחות מתוקשרות עם קרובים, בין אם הם בגוף או בעולם שמעבר. אני באתי לדבר איתכם היום על הדבר הספציפי הזה שחוסם אותנו בדרך לעצמנו, בדרך לשינוי בעצם. ומה זה הדבר הזה? בדרך כלל חושבים שזה משהו מנטלי. אז יש לנו באמת אמונות, תפיסות, מחשבות כאלה. אבל מה שקורה זה שאנשים מנסים לעשות שינוי ולא מצליחים. ומה זה הדבר הזה, הספציפי החמקמק, שהם לא מזהים או שהם לא מגיעים אליו? הדבר הזה הוא פשוט החוויה הרגשית שלהם, הרגש. הם לא נוגעים במקום המדויק שלהם, ברגש. והרגש הוא פשוט ישות אנרגטית בפני עצמה. זה דבר רוטט, חי, הוא מתרחב, מתכווץ, מותח אותנו, מרחיב אותנו, פותח אותנו, סוגר אותנו, והוא גם ממגנט לנו אנשים ומצבים ואת כל המציאות החיצוני שלנו. ואם יש משהו משותף לזאת שלא מצאת זוגיות, וזאת שלא מצליחה להרוויח כמה שהיא רוצה, וזאת שלא מצליחה ליצור יחסי קרבה עם הבן שלה, זה משהו לכאורה פשוט. זה בעצם הקושי שלנו להיות חשופים מול עצמנו, להתבונן לעצמנו עם הרגשות הפחות נעימים שלנו, היותר כואבים, פשוט כי אנחנו מפחדים שיכאב לנו יותר מדי, ואז אנחנו נרגיש חסרי אונים, וחוסר אונים זה אחד הדברים שהכי קשים לגעת בהם, לעבור דרכם, כי אנחנו פשוט רוצים לברוח ממנו בדרך כלל. וברגע שאנחנו פשוט רק מוכנים, בעצם ההסכמה שלנו, לגעת ברגש הפנימי הזה, להתקלף, לקלף כמה שכבות מאיתנו ולגעת בעמוקים שלנו, אנחנו עוברים בעצם ההסכמה לגעת, ובעצם הנוכחות שלנו עם הרגש, אנחנו עוברים כמו איזשהו תהליך ניקוי אנרגטי, כמו איזושהי מקלחת נפשית. כשאותה אימא שהגיעה אליי, בעצם הסכימה לפגוש את הביקורת שלה על הבת שלה, ואת הכעס שלה על עצמה, ולהיות פשוט נוכחת בתוך הרגש הזה, היא מתחילה פשוט לראות את עצמה באמת, והיא מתחילה לראות את הבת שלה. ואז המסכים יורדים ממנה, ואז כל הקרבה שהיא מבקשת ליצור, פתאום אין משהו שעומד ביניהם, ומשהו נפתח ומשהו מתקרב, והדבר החי והרוטט הזה פשוט מתחיל להדביק אותם אחת לשנייה. אז פשוט תפסיקו לפחד מהרגשות שלכם. הם המנוע הכי טוב שיש לכם לחיבור לעצמכם וליצירת שינוי בחיים שלכם, בכל תחום ובכל נושא שאתם רוצים להגיע אליו ולהצליח בו. ואם אתם מתקשים לעשות את זה לבד, אז פשוט דברו איתי.